שלום וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV, המשודרת אליכם מחנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. היום במהדורה, מכבי חיפה חוזרת לנצח בגדול 4-1 את מכבי פתח תקווה, לקראת שמינית גמר גביע המדינה, מכבי חיפה תתמודד מול הפועל כפר סבא. וגם, בראשון הקרוב יתארחו הירוקים בבלומפילד למשחק מול בני יהודה. אבל לפני שמתחילים, בואו נצפה בתקציר המשחק האחרון מול מכבי פתח תקווה. קטן לוקח בסופו של דבר את הבעיטה. וזהו רגע היסטורי ליניב קטן. הוא עולה למקום השלישי בטבלת החובשים של מכבי חיפה עם מספר שערים זהה לזה של רובן עטר, 71 שערים לשניהם. ורד. יופי של כדורגל של מכבי חיפה. קטן לוהט היום. והוא נותן הזדמנות לגדיר להשיג את שער הליגה השלישי שלו העונה. כדורגל משופח שלא ראינו מכבי חיפה כבר הרבה זמן. קטן. את הכדור טוב מאוד. גדיר. ורד. חלש מדי. קטן. שולח יפה מאוד את תורג'מן. תורג'מן עוד שני צעדים ו-3-0! מכבי חיפה לא רק כובשת היום, כל שער יפה לעיניים, כל שער זה כדורגל מצוין. אומנם יחסית כמובן, אבל זה הרבה לעומת מה ש... שער גדול. יחסית למה שראינו מכבי חיפה עוד. הוא מצליח גם לנתב את הכדור לעברו של משומר, ומשומר אל גדיר בחזרה, ו-4-0! תורג'מן! מכבי פתח, קודם כל, עצם זה שהכדור הגיע בכלל למשומר. אולי קודם מאוד של משומר. פה כבר זה מזל, הכדור מגיע. שרנוב לא יכול היה לעצור את זה. הוא הלך לכיוון אחד. הכדור הלך לכיוון השני. וזה נגמר. הרבה חדשות טובות למכבי. בואו נצפה בתגובות לאחר המשחק של מאמן הקבוצה אלישע לוי והקפטן המצטיין יניב קטן, שהפעם מסתפק בלהצטיין בלי פוקיקום. משחקנו כדורגל טוב, אני חושב שבאחרונה בכלל הקבוצה מאוד מאוד יציבה. כל המשחקים האחרונים אנחנו משחקים טוב, מסודר, ענת כדור מאוד מאוד יעילה, שמתחילה כמעט שלא ראיתי כדור אחד ארוך, שמתחילה מהחלק האחורי, דרך הקשרים, הצטרפות טובה, משחק אגפים טוב, עשינו שערים יפים, באמת היום זה בא לידי ביטוי בשערים, ועוד החמצנו, אתה יודע, אם נגד מכבי באר שבע החמצנו כל כך הרבה, אז היום הצלחנו סוף סוף להכניס את הכדורים, והיום בהחלט שיחקנו כדורגל טוב. אנחנו שחקנו כדורגל טוב היום, באמת, הכי טוב שאפשר. טוב, אני עכשיו בלי מה שיקורה ובלי... אני אומר, אני טוב בכדורגל, דבר איתי, אני יכול לענות לך. אנחנו משחקים טוב ואנחנו יציבים, וזה הדבר הכי חשוב. לא רק אני שיחקתי, אני חושב שכקבוצה היינו נראים כמו שצריך היום. עשינו דברים באמת טובים, בחלק ההתקפי, בחלק ההגנתי, הקבוצה נראתה טוב. אני חושב שיש בקבוצה הזו המון פוטנציאל. המון שחקנים מוכשרים, אני שמח שהבאנו את זה למגרש היום. אני חושב שמבחינתי בכל אופן, איך שאני רואה את הדברים, איך שלא נסובב את זה, העונה הזו היא עונה מאכזבת מבחינתנו. אני מקווה מאוד אבל שנסיים את העונה הזו בטעם טוב, שנמשיך לצבור כמה שיותר נקודות, ננסה לעשות בגביע את המקסימום שלנו. אני חושב שכמו שאמרתי, יש פה הרבה כישרון, אבל איך שלא נסובב את זה, יש לנו עונה מאוד מאכזבת. השבוע ערכה מכבי חיפה אימון פתוח לקהל ולעיתונאים. אייל משומר התייחס להגרלת שמינית גמר גביע המדינה וגם למשחק הקרוב ביום ראשון. קודם כל אני תמיד שמח לחזור לקבוצה שבה גדלתי, זה כבוד בשבילי. באמת אני שמח שיצאנו הגרלה נגד כפר סבא. שוב פעם, זו הגרלה מאוד קשה, גביע כל משחק בפני עצמו. ואנחנו נבוא וניתן את המקסימום, כי זה באמת מה שאנחנו רוצים להשיג העונה. אין ספק שאנחנו נראים יותר טוב, ואין ספק שגם צ'וצ'יליץ' מוסיף הרבה ביטחון להגנה. אני חושב שהוא שחקן שתורם הרבה. אני נהנה לשחק איתו, מהמעט משחקים ששחקנו ביחד. אתה רואה שהוא שחקן שמבין כדורגל, שחקן טכני, חזק, גבוה. ואני חושב שהוא מוסיף הרבה בלי שום קשר לזה. אני חושב ששחקנים פשוט הפנימו שפה זה מכבי חיפה, פה צריך לעבוד קשה בשביל להשיג תוצאות.
וזהו, אנחנו רואים את זה כרגע, אני מקווה מאוד שזה, שאנחנו נמשיך בשיפור הזה. אז כאמור, בראשון הקרוב, מכבי חיפה מתארחת בבלומפילד במשחק מול בני יהודה. אם אתם רוצים ללכת, לעודד את הקבוצה, להגיע למשחק, הפרטים נמצאים ממש מתחתיי, או בדף הפייסבוק של מכבי חיפה, או באתר הרשמי של הקבוצה. העיקר, הכל ירוק, והכל נראה לי, בזמן הקרוב, יעלה. ירוק עולה! עד כאן מהדורת מכבי חיפה טבעי להפעם, אני כבר מוכן ליום ראשון הקרוב בבלומפילד, שאני לא אתקרר, שמתי את קפוצ'ון החורף של הקבוצה, ואתם מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרינו גם בדף הפייסבוק של מכבי חיפה, גם באתר הרשמי, ואנחנו מבטיחים לכם בשבוע הבא מהדורה מיוחדת ובלעדית. לראש! אייש!